תמיד היה לי דלקות בברך, כל הזמן. וכל הזמן עם אורתופד, כמה פעמים קיבלתי זריקות בברך. זה לא עזר, פיזיותרפיה לא עזרה לי. שום דבר לא עזר לי. עד שהגעתי להרצאה של דוקטור דרימר, בהתחלה לא הבנתי, אני שוכבת, והוא נוגע לי פה, נוגע לי שם. מה זה יעשה לי, הנגיעות האלה? והייתי מתעצבנת לשכב, והיה לי חוסך סבלנות, אני יודע, אני רוצה כבר לקום, כאילו, מה זה ייתן לי? עד שבטיפול אחד, אני הרגשתי שזז לי משהו. תמיד אני שוכבת על הגב, וזז לי משהו. וזהו, עברה לי הברך. בעקבות זה, התאזן לי הגוף, ככה אני חושבת, והברך הפסיקה לכאוב. הפסיקה לכאוב לי בכלל. והרגשתי שעשיתי דרך גם באישיות שלי, לא רק בפיזיולוגיה. אני ממליצה לכל אחד, למי שיש לו בעיה פיזיולוגית כלשהי, שיבוא לכאן.